תודה רבה. טוב, כמה מכם רוצים לדעת באמת מה הם מכניסים לגוף שלהם? אפשר להרים יד, לא להתבייש? או כמה מכם באמת רוצים לדעת מה הם מכניסים לגוף שלהם? אוקיי. כמה מכם רואים קשר בין לקרוא את תווית המזון ולהכיר אותה, אוקיי? לבין לדעת מה אנחנו מכניסים לגוף? מישהו פעם מסתכל על תווית המזון? אוקיי, בסדר גמור. אז קודם כל, אני ליאור, אני דיאטן קליני, וברוכים הבאים להרצאה איך לזהות אם חברות המזון משווקות לנו מאכלים שמזיקים לבריאות. לפני שנתחיל, אני רוצה קודם כל להודות לרם פאוור ולהודות לכם שהגעתם, זה באמת לא מובן מאליו, 8:30 בערב להגיע, במקום לשבת מול הטלוויזיה ולשמוע אותי. אז תודה רבה, ואני מבטיח שאני אתן את ה1000% שלי, כדי לתת לכם את הכי הרבה ערך שאני יכול. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו קודם כל נדבר על איך לקרוא תווית מזון בצורה נכונה. זה הולך להיות מאוד פשוט ומאוד פרקטי. אוקיי? ההרצאה הזאת הולכת להיות פרקטית, זה לא שאני הולך עכשיו לדבר ואתם הולכים לשמוע, אלא הולך להיות פה הרבה דוגמאות, ואני רוצה להוציא אתכם היום, שכבר היום אתם תדעו איך להסתכל על מזון בצורה שונה, ויהיה פה המון פרקטיקה וערך. אנחנו נלמד איך לזהות בעצמנו מוצרים שיכולים להיות טובים יותר וטובים פחות. אנחנו נדבר על איזה חומרים מוסיפים למזון שלנו, ואם הם טובים לנו ולא טובים לנו, ונלמד להשוות בין מוצרים דומים ולבצע השוואות. אז שוב, אני רק עוד אגזול 20 שניות מהזמן. אז כמו שאמרתי, אני ליאור, דיאטן קליני. ב6 שנים האחרונות אני עוזר לאנשים לרדת במשקל, לכתב את הגוף שלהם, לעלות במסת השריר. יש לי גם רקע עבודה עם אנשים שחולים במחלות כרוניות, עם אנשים בריאים, ואני מאוד אוהב להעביר הרצאות. הסיבה העיקרית שהיום בעידן האינטרנט והפייסבוק והאינסטגרם יש המון מידע, וקשה להבין מה המידע נכון. והמטרה שלי לתת לכם את המידע הכי נכון, הכי מדויק, ובצורה פשוטה ופרקטית. אני חושב שאפשר להתחיל. עכשיו, מה אכפת לי להסתכל על תווית המזון? יש איזו סיבה שאתם חושבים משהו? למה זה אמור לעניין אותי? אתכם? אוקיי. מעולה. עכשיו, שימו לב, אם עכשיו אני קונה חמת בוטנים, אני רוצה לקנות חמת בוטנים, אני רוצה לדעת שיש שם חמת בוטנים. זה נשמע בנאלי, אבל אנחנו תכף נראה דוגמאות של מוצרים. לא, הכל טוב, אל תדאגי. מכיר טבע, הכל טוב. אנחנו תכף נראה גם דוגמאות של מוצרים, ונראה איך זה בא לידי ביטוי. אם אני עכשיו רוצה לקנות רסק עגבניות, אני רוצה שיש שם עגבניות. או אם אני קונה שוקולד, אני רוצה שיש שם שוקולד. זה נשמע בנאלי וטריוויאלי. אבל אנחנו ממש תכף נצלול לדוגמאות. מישהו פעם מסתכל על תווית המזון לפני שהוא רכש איזה מוצר? על מה את מסתכלת? על הרכיבים יותר. אוקיי. שחשוב לי הנתרן, הסוכר, הפחמימות. אוקיי. והצבעי מאכל. אוקיי, בסדר גמור. אז יהיו דברים שרלוונטיים. עוד מישהו? יש, זה מופיע בשליחיות קטנות. מה? כמה שיותר קצר, אוקיי. כמה שפחות כל מיני יותר... אוקיי. מה את חושבת על האי? אוקיי, אנחנו נדבר גם על זה, אז זה נראה לי בדיוק הדברים האלה. מה לגבי פחמימות? מה המחיר הרבה פחמימות? זה מאוד מתאים. זה כותבים ללא סוכר, כשיש בעצם חלפי סוכר. אוקיי, מעולה. אהבתי לשמוע את זה, כי זה בדיוק הדברים שאנחנו הולכים לדבר פה. הפוך. אוקיי. ושוב, אז אמרתם גם בעצם מה עדיף על מה, בסדר? אמרתם כל מיני דברים, ואנחנו תכף נראה. עכשיו, אני עושה רגע הקדמה שנייה כדי שנהיה באותו קו. יש לנו את המקרונוטריאנטים, בסדר? שכמו שאמרתם בעצם פחמימות, חלבונים ושומנים. למה מקרו? כי הם בעצם נמדדים בגרמים, בסדר? הם בכמויות גדולות, נמדדים בגרמים. פחמימות, חלבונים ושומנים. והמיקרונוטריאנטים, ויטמינים ומינרלים, אוקיי?
ויטמין C, ויטמין B, ויטמין A, כל הוויטמינים ומינרלים, מגנזיום, סידן, אשלגן וכולי וכולי, והם בעצם נמדדים במיקרוגרמים, ולכן הם נקראים מיקרו. עד כה מכירים, בסדר? אוקיי. עכשיו, זה המידע שחייב להופיע על תווית המזון. אנחנו נדבר על מה שרשום פה באדום, כי אני רוצה, שוב אמרתי, פרקטיקה. שם המזון, אנחנו תכף נגיע לזה. פרטי היצרן ודברים כאלה זה פחות רלוונטי לנו לדעתי. תכולת המוצר, משקל או נפח, רשימת רכיבי המוצר, אמרתם פה שמסתכלים על הרכיבים. סימון תזונתי, תכולת הערכים התזונתיים של המוצר, קלוריות, חלבונים, שומנים, אנחנו נראה מה צריך להופיע, מה לא צריך להופיע, למה ואיך. נדבר על כל הניואנסים הקטנים של מה רשום, עם ללא סוכר וכל הדברים האלה בדיוק שאמרתם פה. עכשיו, אני עוד שתי שקופיות כבר צולל לדוגמאות, אבל לפני זה אני רוצה רגע לדבר, יש את שם המוצר, אוקיי? מה זה ההבדל בין שם המוצר לשם המזון? אתם יודעים מה זה? בואו תראו, אני רק אעשה רגע. למשל, יש לנו פה קראנץ', בסדר? אז קראנץ' זה בעצם שם המוצר, הוא יכול להיות דמיוני, בסדר? איזשהו משהו שהחברה מחליטה שזה השם, אבל מה זה בעצם? זה דגנים מצופים שוקולד, או דגנים בטעם שוקולד. אז זה בעצם שם המזון שחייב להיות, ושם המוצר זה יכול להיות דמיוני, אנחנו תכף נראה דוגמאות, כלומר זה לא בהכרח מספר על המוצר. נחזיר, ואנחנו, אז קודם דיברנו, כן. אפשר לקרוא למוצר לדוגמה דבש, ושזה לא יהיה דבש? אז זהו, לא בדיוק, כי אז זה כבר, יש ממש בתקנות, ממש בדיוק מה כן ומה לא, אני בכוונה לא נכנסתי לזה, כי זה המון דפים. לא יקראו לזה דבש, שאין בזה דבש, כי דבש זה שם של מזון. לא, דבש זה מרכיב. דבש זה גם יכול להיות מזון בפני עצמו, אבל בעצם איזשהו שם שקשור, כמו קראנץ' או דברים כאלה. זה נכון, למשל סירופ מייפל, לפעמים זה ממש סירופ ואין מייפל. זה כתוב סירופ מייפל. רשום בתא מייפל, בדיוק, זה מה שמתאים. הם כותבים בתא ואנחנו ממש נראה דוגמאות לדברים האלה. כן, ממש. עכשיו שוב, זה לא שזה לא חוקי, יש חוקים, יש ממש, יש תקנות שזה ארוך ומפורט ומשעמם, בגלל זה אני הבאתי לי פה את הכי מעניין ואת את מה שצריך. ויש לנו את רשימת רכיבי המוצר, שבעצם הם מפורטים בסדר יורד, אוקיי? מהתכולה הגדולה ביותר לתכולה הקטנה ביותר, ואנחנו כבר שקופית הבאה נראה דוגמאות. אמורים לפרט את הרכיבים, וגם בנוסף יהיה חומרי טעם, תוספי מזון, בסדר? צבעי מאכל, חומרים משמרים וחומרים מייצבים, אנחנו ניגע בדברים האלה. ודבר אחרון, הסימון התזונתי עצמו. הסימון התזונתי זה בעצם קלוריות, חלבונים, שומנים, פחמימות, נתרן, שומן רווי, שומן טרנס. אז מה שחייב להופיע זה קלוריות, חלבונים, פחמימות, שומנים ונתרן. זה חייב. אוקיי? עכשיו, במידה ויש לנו מעל 2% שומן במוצר ל-100 גרם, אז הם גם צריכים לציין את כמות הכולסטרול, את השומן הרווי ואת שומן הטרנס. יש? אוקיי. עכשיו, אם יש לנו שומן טרנס עד 0.5, זה יסומן כקטן מ-0.5. אתם רואים במוצרים בדרך כלל בשומן טרנס רשום קטן מ-0.5, זה בגלל שהמעבדה זה הטווח שלה. כלומר, אם יש שם 0.01, אז אמרו, יהיה 0. אז שומן טרנס עד 0.5, גם אם יש 0, זה 0.5. קולסטרול, אם יש עד 2.5, זה מסומן כ-0. ושומן רווי, אם יש עד 0.1 מיליגרם ל-100 גרם, זה יסומן כ-0.1 או קטן. ההקדמה נגמרה כדי שנהיה באותו קו, ואנחנו יכולים לצלול. זה רק תמונה בעצם של דוגמה של מזון, כדי שנהיה פה מתואמים. יש לנו את הרכיבים, אוקיי? את השורה של הרכיבים. כן. יפה, שכולם יראו. יש לנו את הרכיבים, יש לנו מידע על אלרגנים. בגלל שיש אלרגיה, אז צריכים רכיבים מסוימים לרשום על אלרגיה, ויש לנו פה בעצם את הסימון התזונתי ל-100 גרם, שזה חייב להיות. החברה גם יכולה לעשות פר מנה, אנחנו נגיע לזה עוד מעט. אבל ל-100 גרם חייב להיות. אם יש נוזל, ביחד עם
עם המזון עצמו, למשל פה זה שועית, אז היא גם מכילה נוזל, אז צריך להיות משקל נקי ומשקל לאחר סינון. אוקיי, אתם עכשיו רואים את החטיף הזה, חטיף דגני בוקר ליון. מה לדעתכם הוא מכיל? נגדיל פה את התמונה. מה לדעתכם זה מכיל? שוקולד, דגנים, חלב, אוקיי. חיכיתי לשמוע חלב. מה? בסדר, יכול להיות דברים שונים, ציפיתי לשמוע חלב. החלב הוא בולט סוכר, אוקיי. אוקיי, למה סוכר מעניין? לא, אבל למה שיהיה סוכר נגיד? אוקיי, לא, בסדר, אני שואל, בגלל המדבקה. כי צריך להסתיר את זה. אוקיי, עכשיו, שימו לב, בעצם זה נקרא חטיף דגני בוקר ליון, בסדר? הליון זה השם דמיוני, אבל האריזה נראית מאוד יפה. בסדר, אני רק רוצה להגיד לפני, בחרתי מוצרים רנדומליים, אין לי שום אינטרס לשום חברה. מוצרים שאתם תראו, מוצרים של חברות אחרות, הם מאוד מאוד דומים. אז הגדלתי פה את הרכיבים, שימו לב. הרכיב הראשון הוא קמח חיטה מלא, אוקיי? 30% קמח חיטה. מה קורה אחר כך? רכיב שני, סירופ גלוקוז. מה זה סירופ גלוקוז? סוכר. רכיב שלישי, סוכר. ראית? פספסת, כי יש סוכר, זה סירופ גלוקוז, סוכר, אחר כך אבקת חלב כחוש וסירופ סוכר אינברטי. כלומר, סוכר. הרכיב השני... שוב, אני גם בסוף אדבר על הכל, אם כן, אם לא, אבל רכיב שני, שלישי וחמישי סוכר, ואחר כך רשום שמנים צמחיים. למה רשום שמנים צמחיים ולא את סוג השמן? כן, אבל למה לא רשום שמן X, שמן טירה, שמן קנולה, שמן... בדרך כלל זה השמן תקלים הזול, הכי זול והכי... אוקיי. בדיוק, עניתם שהם לא צריכים לרשום את סוג השמן, בדרך כלל מכניסים שמנים שהם יותר זולים למוצרים האלה, אז רושמים שמנים צמחיים, אנחנו לא יודעים את סוג השמן. אז שוב, מהמבט הזה זה נראה אחלה, לדעתי. ואז מסתובבים, מסתכלים ורואים רכיב שני, שלישי וחמישי סוכר, שזה... ודגנים הרכיב הראשון. כלומר, הרכיב הראשון מכיל הכי הרבה מהמוצר. קמח נחשב דגנים? כן, קמח חיטה מלא, ואז רשום מכיל גלוטן כי זה אלרגן, 30%, 29.9, זה הרכיב שמכיל הכי הרבה, ואז בעצם, אבל יש לנו סירופ גלוקוז שזה סוכר, ואז יש סוכר לבן, ואז יש סירופ סוכר, אז זה סוכר, אנחנו לא יודעים אם באמת השלושה האלה יותר מהקמח חיטה. כל השלושה האלה הם 7.4%. לא, ה-7.4 זה על האבקת חלב. האבקת חלב, כלומר, חלב יש פה 7%. אנחנו יודעים שסירופ גלוקוז וסוכר יש יותר מ7% בוודאות. ואז יש גם אחר כך עוד סירופ סוכר שהוא קצת פחות מהאבקת חלב, אבל יש פה סוכר. אתה יודע מה היית צריך לתת דוגמה? יש את דיברו על זה גם בטלוויזיה, חטיפי בריאות, שכאילו כולם קונים את זה, כי זה חטיפי בריאות, זה חטיפי ארוחה, על כל זה. אומרים שזה כל כך לא בריא, יש שם כל כך הרבה דברים, בדיוק כמו שאתה אומר. שוב, זה דוגמה לחטיף מסוים. זה דגני בוקר. לא, זה חטיף, זה לא דגני בוקר. אבל זה לא דיאטטי. זה ביחידות. אנרג'י, הפיטנס. זה אותו דבר, פשוט של חברה אחרת. אבל הם משווקים את זה זה בדיוק מהחטיפים שדיברת עליהם. זה לא דגני בוקר בריבוע, זה חטיף שזה האלה. בול, זה כזה. לא, נדבר על החטיפים שאמרו לבריאות, פיטנס. נכון, שוב, פיטנס, מה זה פיטנס? זה שם פיטנס, נשמע פיט. נכון. ולכן אנחנו מדברים על להסתכל מאחורה ולראות עכשיו. צורפים את כל הסוכר, זה יותר מהקמח? אז תראי, זה אני לא יודע כי הם לא רשמו, בסדר? אבל זה הניואנסים הקטנים באמת,
שעם הסירופ גלוקוז ועוד, כלומר אם היה סירופ גלוקוז יותר מ-30%, היו צריכים לרשום קודם, אנחנו תכף נראה. בדיוק, ואז אנחנו לא באמת יודעים כמה יש בסוכר, סוכר. עוד משהו מעניין, יש פה דרך אגב 4% שיבולת שועל, מישהו פה זרק שיבולת שועל. אוקיי. נכון, הכל זה מילים אחרות לסוכר. עכשיו, אילו רכיבים אתם מכירים? יופי. אילו רכיבים היינו מצפים שיהיו במוצר? אני מדגיש פה את התמונה, צילמתי את זה. מה רשום פה? נכון, אז מה אמור להיות פה? כי זה ממרח קקאו עם אגוזי לוז. עכשיו, בואו ניכנס לתווית המזון ונראה. רכיבים, סוכר ראשון, כלומר, בממרח קקאו עם אגוזי לוז, יש לנו רכיב ראשון, סוכר. אחר כך יש שמן צמחי, וכמה יש לנו אגוזי לוז? 13%. וקקאו 7%. יש קקאו 7%, אגוזי לוז 13%. כלומר, בממרח קקאו עם אגוזי לוז, אם לא הייתי מסתכל מאחורה, לא הייתי יודע שיש לי רק 13% אגוזי לוז ו7% קקאו. שקקאו בכלל זה רשום ראשון, ממרח קקאו, יש רק 7% קקאו. בסדר? אז זה דוגמה קלאסית לזה, ודרך אגב, חברות מתחרות, אותו דבר בדקתי. 80% סוכר? הרכיב הראשון הוא סוכר, הוא הכי הרבה. כלומר, אין עוד רכיב שנמצא מעל הסוכר. את לא יודעת כמה סוכר יש, כי הם לא רשמו אותו באחוזים. בדוגמה הקודמת ראינו שאם יש קמח חיטה מלא, אז הם רשמו 30%, אבל פה הם לא רשמו סוכר, הם לא רשמו את האחוזים. אנחנו יודעים שהכי הרבה יש סוכר, אוקיי? מתוך ה-100%. שאלות? נכון, יש גם מוצרים שרושמים כמה כפיות סוכר. בעיקרון לוקחים את הגרמים ומחלקים לפי 4 או 4.2, היום כפית סוכר מוגדרת כ4 גרם, פעם הייתה מוגדרת כ5, היום מוגדרת כ4, פשוט מחלקים ורואים כמה כפיות סוכר, זה עם לעגל. אני גם לא נכנסתי לזה, זה עמוד שלם רק על העניין של הכפיות סוכר. בואו נראה עכשיו דוגמה, זו דוגמה שאני מאוד אוהב. אני עכשיו רוצה להכין שקשוקה בבית ולא בא לי לחתוך עגבניות, למה? כי אני עצלן. אני עכשיו רוצה ללכת לסופר לקנות עגבניות, אוקיי? זה קודם כל, בשקופית הבאה אנחנו נראה עוד מוצר. פה רשום קוביות עגבניות במיץ, אוקיי? נראה לכם בסדר? אוקיי. קוביות עגבניות 60%, מיץ עגבניות 39%, 90 נכון? 99% עגבניות, בסדר. מלח שולחן, קצת מווסת חומציות, זה פשוט חומר משמר. ברגע שאנחנו צריכים לשים חומר משמר, תראו את האחוזים, יש פה 99% עגבניות. אם אנחנו מסתכלים רק על הערכים הקלוריים, פה תסתכלו רגע, זה מעניין, יש פה 16 קלוריות ל-100 גרם. כמו עגבניה, 16-18 קלוריות ל-100 גרם, זה מה שמכיל עגבניה. קוביות עגבניות במיץ, בכוונה לקחתי אותה חברה, אוקיי? רוטב עגבניות מרוכז מאוד. אוקיי, עכשיו, שרשום רוטב בדרך כלל פשוט, מה כנראה יש שם? גם סוכר, לא רק עגבניות, פשוט. אז שם קודם לא רשמו רק עגבניות, הייתה סיבה, פה רשום רוטב. שימו לב, עגבניות 93%, סוכר אחר כך. סוכר לבן. עכשיו שוב, אין לי בעיה לצרוך את זה, אני צורך הכל מהכל, דרך אגב, בסדר? אבל צריך להיות מודעים לזה. שפשוט אם רשום רוטב עגבניות, בדרך כלל יהיה רשום סוכר. אני גם נתקלתי כן בחברות שרשום עגבניות וכן היה סוכר, אבל בעיקרון רוטב עגבניות אמור יהיה סוכר, ואם רשום עגבניות לא אמור להיות סוכר. ושימו לב להבדל בכמות של הקלוריות, 85 ל-100 גרם. במקום 16? כן, זה משפיע בצורה הזאת, בסדר? עכשיו שוב, אבל זה פר 100 גרם, נכון, אז גם ריכזו בדיוק, אבל גם הוסיפו סוכר, בסדר? ברגע שמרכזים משהו בדיוק, אז גם
הקלוריות משתנות בגלל הריכוז. אוקיי, חמת בוטנים קלאסית. חברה מסוימת פה, רכיבים. בוטנים כלואים 91, מה אחר כך? סוכר, אחר כך? שומן צמחי מוקשה. בסדר? נכון, פה הם רשמו, ומלח. עכשיו, לא סתם פתחתי קודם, אני קונה חמת בוטנים, מה אני רוצה שיש שם? חמת בוטנים. בואו נלך לחברה אחרת. בסדר? יש כמה חברות, בחרתי חברה רנדומלית, יש כמה מוצרים שהם כאלה. מה יש פה ברכיבים? 100% בוטנים. לקחו בוטנים, טחנו, בסדר? יש את השכבה בעצם של השומן, אותה הוציאו, וזה בעצם החמת בוטנים. לא אוכלים? הבת שלי אוכלת. אני קונה פשוט את זה ספציפית, ומה שאתה מרגיל, אבל... לא, בסדר גמור. עכשיו שוב, למה רשום עלול להכיל אגוזים, פקן, קשיו, פיסטוק, על אלרגנים? זה על אותו פס ייצור, נכון? נכון, בדיוק. כן, כן, בדיוק. ברגע שזה אותו פס ייצור, דרך אגב, גם ברגע שזה לא 100% בוטנים, אז גם העלויות של הייצור יותר פחותות. יש קצת עניין של שמן צמחי מוקשה, שהוא שומר על זה עם המרקם, יש כל מיני דברים, זה יותר קשור לטכנולוגיה של מזון, אז אני פחות נכנס לזה, אבל גם יש פה עניין של עלויות. אוקיי, הרשי סירופ, למה בחרתי את זה? נראה יפה. מה יש פה? סוכר. אני אעמוד פה רגע שלא תסתכלו, אנחנו כבר נגדיל. מה אמור להיות פה? שוקולד. שוקולד, אוקיי. נכון. כמה יהיה שם לדעתך? אוקיי, בואו נראה. כן. סירופ בטעם שוקולד, למה בטעם? תכף נראה. רכיבים, סירופ תירס עתיר פרוקטוז, זה סוג של סוכר, בסדר? איי פרוקטוז קורן סירופ, סוכר. אחר כך מה יש סירופ תירס? זה גם סוכר. סוכר פסיק סוכר. מים והפקת קקאו 8%. בסדר? לא, שוב, אני אומר גם דרך אגב, אני רגע אומר, יש פה גם עניין של כמויות ומידה, ואנחנו תכף נגיע לזה. אבל שוב, ראינו סירופ שנראה שוקולד, 8% שוקולד. בסדר? קקאו. השוואה בין שני מוצרים. אני כבר אחשוף את הערכים. מה לדעתכם עדיף? אוקיי. כמה מריר? לא, כמה אומרים שהמריר עדיף? תרימו יד רגע. לדעתי, אני אגיד לך מה מסביר פה את הסיפור, שרשום שיש שם סוכר. גם שם רשום סוכר. לא, אבל כאילו, סתם, מבחינת בריא, וגם מה יותר בריא. אז מן הסתם, לא אמרתי מה יותר בריא, אמרתי מה עדיף. מה היית בוחרת? לדעתי עכשיו שאתה מעיין את תשומת ליבנו, אני לא יודעת את הדברים האלה. אז אני חושבת שאתה אמרת שיש פה את הסוכר אשר... איפה? פה, אשר שוקולד מריר. למה אבל? לא יודעת, תחושה. אוקיי. רגע, כמה אומרים פה יותר סוכר? היה שניים? שניים פה? פה, כן. כי רק שניים הרימו על פה. שם? כן. אוקיי, בואו נראה. בואו נסתכל רגע על צד פה שנהיה ביחד. נכון, כי לא הייתי מביא סתם שני דברים כאלה, אז הלכתם על זה. אבל שימו לב, זה נראה שוקולד מריר מעולה, קראנץ' שוקולד חלב. פה יש לנו ברכיבים שוקולד חלב, ביסקוויט. שוקולד חלב זה קקאו, מוצקי קקאו וחלב. בעצם זה ההבדל בין... למריר גם יש בשוקולד חלב גם יש יותר חלב שמוסיפים, ואחוז מוצקי קקאו. נכון, גם, כן. זה שם שוקולד חלב זה לא מוצר גלם. מה זה? שוקולד חלב זה לא מוצר גלם, זה מוצר מובן. נכון, אבל הם יכולים לרשום את זה, כן. כי זה שוקולד חלב, הוא נחשב כרכיב. לא, בזה הם רושמים ביסקוויט. ביסקוויט זה אחר כך, נכון, נכון.
הם לא ירשמו אותה ממה מורכב כל דבר, הם פשוט רשמו שבביסקוויט יש חיטה שמכילה גלוטן, כי זה האלרגן, זה קריטי. אבל רגע, בביסקוויט לא כתוב שיש סוכר. נכון? אבל יש סוכר. מה, הוא לא מלא. בשוקולד נכון. חלב ויש סוכר. אתה לא יכול בכלל לדעת שזה מה יש יותר. נכון. שוב, מה שאני בא להראות לכם פה, אני לא אומר מה עדיף פה, אני אומר שפה יש הסוכר הלבן נמצא ברכיב 1, 2, 3, 4. אתם גם יכולים לחלוק עליי דרך אגב, זה בסדר גמור. כי בשוקולד חלב יש סוכר, בביסקוויטים יש סוכר, אז הם פיצלו פשוט את הסוכר. אולי צריך להסתכל על הרכיבים של ה... זה העתקתי אותם. לא רכיבים, זה ערך תזונתי ולהסתכל כמה יפה. אז גם צריך להסתכל על זה. אז גם צריך להסתכל על זה. לא רציתי להעמיס מדי, אנחנו בנושא של הרכיבים, אבל נכון. שוב, מה שרציתי להראות שפה יש לנו סוכר לבן רכיב ראשון, כל אחד יעשה את הבחירה שלו, ופה בעצם יש שוקולד חלב, בסדר? אני שמח דרך אגב שיש פה, פשוט נפסיק לאכול אחרי הרצאה. לא, ממש לא, כי גם הסוף, אתם תבינו בסוף, הכל בסדר, חלילה. בסדר, לשם מה שנקרא תמיד תסתכלו מאחורה, זה המטרה שלי. עכשיו, אני שוקל אם להמשיך אחרי מה שאמרת. לא, זה מדהים. איך בוחרים גלידה? אתם יודעים ממה עשוי הגלידה? רגע, שנייה, לפני שנעבור לגלידה, יש שאלות על דברים קודמים? אוקיי. מה השני רכיבים שאמורים להיות בגלידה? שמנת ו... אוקיי, קודם כל בגלידה איכותית אמור להיות קודם כל שמנת וחלב, בסדר? סוכר וזה, שמנת וחלב, בסדר? עכשיו, לקחתי, ואנחנו תכף נראה גם מה זה בעצם, יש גם תהליך של הגלדה. מה זה תהליך של הגלדה? בעצם מוסיפים אוויר, בשביל לייצר גלידה, בעצם מוסיפים אוויר וזה מייצר את הגלידה, אוקיי? לא, אני כבר אגיד למה אני מדבר על ההגלדה, יש פה את הכמויות, אתם תראו, אבל בגדול בגלידה אנחנו רוצים שיהיה חלב, שמנת, אוקיי? וכמה שפחות אוויר, אוקיי? כי אם אני ממלא אוויר, לא עולה לי כסף. אני אמלא יותר אוויר, יהיה לי יותר נפח. אני כבר אראה לכם את זה פה. אבל אתה לא יכול לכתוב כאילו, אוויר גם לא שותה. אז אתה כמות הרכיבים. נכון. נכון. את תכף תראי למה אני אומר את זה, על מה זה יושב. אני פשוט לא רוצה כאילו להקדים קצת, אבל תראי כבר על מה זה יושב. אז פה לא רואים טוב, אבל אני אקריא. רכיבים ראשון מים, סוכרים, שמן צמחי, מוקשה. קיצר, אני לא רואה פה ברכיבים הראשונים לא חלב ולא שמנת. לקחתי בכוונה שתי קצוות. לא, זה פרווה או זה לא? רגע. לא, פה אבקה קקאו. מה זה? בסדר, כשר פרווה. לא, כן. אבל בכוונה לקחתי שתי קצוות, זה גם יהיה בחלבי, פשוט יהיה חלב. עכשיו, למה לקחתי את זה? שימו לב, המשקל פה 900 גרם, אוקיי? ומה הנפח? 1.8 ליטר. כלומר, האוויר לא שוקל, נכון, 900 גרם, אבל הם מילאו את זה ב... אבל זה לא מים, אבל זה כאילו, זה רק במים, זה ליטר, זה... ליטר זה הנפח. כאילו זה ברוטו ונטו. מים זה ליטר, זה קילוגרם. אבל לא, אין קשר, יש 2 ליטר. לא, זה הנפח של הקופסה. זה קשור שיש יותר אוויר. כלומר, בגלידה איכותית אנחנו רוצים שיהיה חלב, שמנת וכמה שפחות אוויר. אם יש לנו פי 100, כלומר פי 2 אוויר, אז הם מילאו את זה יותר, אוקיי? כי זה כמות יותר גדולה. נכון, כי פה רשום 1.8 ליטר. פה רשום 500 מיליליטר, אתם לא רואים את זה, אבל בדקתי לפני, עם 434 גרם. אוקיי? כלומר, 434 גרם ו-500 מיליליטר. אין פה הרבה אוויר יחסית. אז זה יותר בסדר מבחינת
אוויר, גם האוויר שומר על זה בעצם שפחות... בין המקרה שלי, בין הגלידה הזאת לזאת, כשאתה אוכל את הגלידה הבנג'לס, אתה מרגיש את הסמיכות, את הצמיגות, את השמנת, את הכבדות של זה. ופה כשאתה לוקח, אתה מרגיש את האוויריות, זה מאוד קליל כזה, נעים. נכון. מרגישים את זה גם בטעם. נכון. אני בכוונה לקחתי שני מוצרים שונים כדי שתראו, בסדר? כי פה זה פי 2 בנפח ופה זה בכמה אחוזים. בדרך כלל אם זה עד 50% זה בסדר מבחינת אוויר. ברגע שזה כבר מתקרב ל-90-100%, כלומר בפי 2, הוסיפו הרבה אוויר כדי להגדיל את הנפח. ושוב, בואו נראה ברכיבים פה, חלב, שמנת, בסדר? וסוכר, בראוניס וכו'. אבל מה שאני בא להראות לכם פה, כן? מה, מבחינת החוק של מוצרים שקונים בסופר כאלה, אז יש לך חובה להציג את הרכיבים? חייבים. מה קורה בגלידריות? בעיה, אנחנו לא יודעים באמת מה יש בגלידריה, כי הם לא מחויבים להציג. כמו שהן מאפיות, כל נכון. הדברים שהם מופיעים, זה הכל... זה בדיוק העניין, אני גם בדקתי את זה לפני, גלידריות לא מחויבות להציג, אז אנחנו לא באמת יודעים. אפשר לשאול, אפשר לבקש. אם תקבל אני לא יודע. אבל החיסרון בגלידריות שאנחנו לא באמת יודעים, כן, אנחנו לא באמת יודעים. היה עוד משהו פה? אוקיי. אז שוב, חלב, שמנת והעניין של האוויר, בסדר? זה חשוב, וסוכר, כן, הבנו כבר את העניין של הסוכר. נכון, אוויר זה נטו להגדיל את הנפח. אולי זה יתרון דווקא. זה מקרה של גלידה. אוויר זה מחיר. נכון, נכון, נכון. את פשוט קונה נפח יותר גדול. נכון, אבל את רואה קופסה יותר גדולה, אז... שוב, בעיקרון גלידה פחות איכותית תהיה עם יותר אוויר ועם פחות חלב ושמנת. זה השתי נקודות שחשובות לגלידה. יש איזשהם שאלות, משהו? אוקיי. מה זה ללא? אוקיי, גלוטן אני אתייחס לזה בנפרד. אתם... לא מכיל. אוקיי, לא מכיל. אוקיי, ונטול? אוקיי, בדיוק נדבר על השני ההבדלים האלה. שלום. ללא, זה המזון מטבעו לא מכיל את המוצר, כלומר לא היה שם מלכתחילה את הרכיב הזה. לדוגמה, ללא כולסטרול, מלכתחילה לא היה שם. איפה יש כולסטרול? מוצרים מהחי. מוצרים מהחי, חלב זה גם מוצר מהחי. כולסטרול יש בחי. אם אני קונה עכשיו מוצר מהצומח, יש שם כולסטרול? לא. אז ללא זה המזון מטבעו לא מכיל את אותו רכיב, ובואו נראה דוגמה. לקחתי טחינה מהסופר, טחינה, אין שם מוצר מהחי, ומה רשום פה? ללא כולסטרול. זה איזשהו גימיק שיווקי, אוקיי? שוב, מבחינת חוק זה בסדר, כי ללא זה הרכיב לא מכיל מלכתחילה, זה בסדר. כבר אני אדבר על ללא גלוטן. ללא כולסטרול, אין כולסטרול מלכתחילה, אבל אתם תראו עכשיו שתי טחינות. לא, כי הם לא יכולים להוסיף שומן מן הצומח, ואז כן יהיה לזה כולסטרול? בצומח אין כולסטרול. לא, שומן מן החי, סליחה, יש מוצרים שהם כאילו לא... לא, אבל אם יוסיפו בטחינה שומן מהחי, אני לא מכיר טחינה שיש שם שומן מהחי. לא יהיה ספציפית טחינה. לא, זה רע מלב. אבל אם כן, אז זה כבר לא יהיה ללא. שוב, הרעיון פה זה העניין של, אם אתם תראו שתי טחינות, אחד יהיה ללא כולסטרול, אחד יהיה לא יהיה רשום. רוב האנשים יקחו, אבל זה לא משנה, זה ללא. זה כמו שעכשיו אני אקח אורז ואני ארשום ללא בשר. הגיוני, זה אותו דבר, זה בדיוק הדבר הזה. ופה הגדלתי את התמונה כדי שנראה יותר טוב. איפה זה בא עוד לידי ביטוי? במוצר הבא. אוקיי, לקחתי גרנולה. וללא כולסטרול. חיפשתי רכיב שרשום ללא כולסטרול, מצאתי. לא על כולם רשום. אוקיי? ללא כולסטרול. לא היה שם מלכתחילה. זה יכול להיות משהו חלק, כאילו, הרי ברכיב של כאילו, המוצר בגנים הזה שהבאת, אוקיי. היה
נכון. בחלב יכול להיות. נכון, אבל אם יש פחות מ2.5, אז הם לא חייבים לרשום, ראינו את זה בהתחלה. בוודאי, אם היה פה משהו חלבי, נכון. הדבר הזה זה יכול להיות כולסטרול. נכון, אבל לא יהיה רשום ללא. שוב, אם יש שתי מוצרים חלביים, אז כנראה שבשניהם יהיה. כאילו, מה שאתה... תחדדי... פה חשוב להגיד לי לא, כי יכול להיות שאם זה פעם והבנה. לא, זה פרווה, והרשימה, לא הבאתי את הרשימת רכיבים, אבל יש פה דגנים, פירות יבשים, גרעינים, שקדים, אין פה מוצא חלב. כלומר, זה גרנולה, שקדים, אגוזים, דגנים. גם פעם היה שמן קנולה ללא כולסטרול. שמן קנולה זה לא מהחי בכלל, אז לא יהיה כולסטרול. אז ללא, מה זה ללא? לא היה מלכתחילה, אין, לא קיים. מה זה נטול? היה, בדיוק, והוציאו את הרכיב מהמוצר. הדוגמה הקלאסית, קפה נטול קופאין. היה קופאין, הוציאו את הקופאין. יכול להיות שיהיה אחוז מאוד מאוד בודד, כלומר בקפה נטול קופאין יכול להיות, אבל מאוד מאוד קצת, אוקיי? כלומר בללא אין סיכוי שיהיה את זה. אנחנו תכף נראה מה ההגדרה, אבל בנטול היה את הדבר הזה והוציאו אותו. זה ההבדל בין ללא לבין נטול. למישהו פה זה חידש? אוקיי. מעולה. עכשיו, באילו תנאים אפשר לסמן מזון כנטול או ללא? כולסטרול עד 2.5 מיליגרם, בסדר? אפשר לסמן. נתרן עד 5 מיליגרם, גם יכול להיות רשום. ושומן עד 0.5% ממשקל המוצר. לגבי ללא גלוטן, אתם יודעים, כאילו, מה הכמות המקסימלית שמותר של גלוטן במוצרים ללא גלוטן? זה עד 20 ppm. ppm זה parts per million, כלומר זה 20 חלקיקים במיליון. זה גם שזה יגודל נכון. בעיקר שהיא לא קרובה. נכון, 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 כי פה חשיפה לגלוטן לאנשים צליאקים זה קריטי, יכול להיות נזקים גם ארוכי טווח. אז פה הם צריכים הימנעות מוחלטת מגלוטן, זה בא גם לידי ביטוי לפעמים בכפות בבית צריך לפעמים שיהיה שיש נפרד וקרש חיתוך נפרד וקערות נפרדות וסיר נפרד, ובית שבעצם יש שם אנשים עם צליאק וללא זה מאוד מאוד מורכב. אז בעיקרון ללא גלוטן זה עד 20 יחידות פר מיליון חלקיקים, כלומר 20 חלקיקים פר מיליון, זה הכמות שמותרת כדי לרשום ללא גלוטן, שזה כמות מועטה, זה 20 חלקיקים מתוך מיליון, זה כמות אפסית. זה הכמות שמותרת בעצם ללא גלוטן ושהיא נסבלת מבחינת צליאק. יש שאלות בינתיים עד עכשיו? אנחנו תכף כבר עוברים למשהו קצת אחר. כל התוויות מזון האלה, מי אוכף אותם, מי בודק אותם? הם יכולים לכתוב במה שהם רוצים על התווית. מישהו בא, לוקח את המוצר ובאמת מפרק אותו. אפשר להגיש, אם יש, קודם כל מבחינת קלוריות, מותר להם סטייה של 20%, כלומר אם על מוצר יש לי 100 קלוריות, מותר שיהיה סטייה 20% לפה, 20% לפה. אם יש לך מוצר של 100 קלוריות, הוא יכול להיות בין 80 ל-120. עושים בדיקת מעבדה. מי עושה את הבדיקת מעבדה? אז זהו, מי שמייצר את המוצר חייב לקבל אישור על יפה. נכון, בדיוק, הם חייבים לעשות בדיקת מעבדה, אוקיי? מודדים קלוריות למשל בעזרת מכשיר שנקרא בום קלורימטר, בעצם שורפים את המזון, רואים כמה חום משתחרר, ובעצם מודדים את כמות הקלוריות, כי קלוריות זה בעצם אנרגיה. ולא רק קלוריות נגיד סוכר. יש בדיקת מעבדה, עושים בדיקת מעבדה, הם חייבים לעשות בדיקת מעבדה. זה בחברות, שאנשים עושים בבית הם לא בודקים את זה, כן? אבל בעיקרון יש ממש, נכנסתי לאתר של משרד הבריאות לפני ההרצאה, אם עכשיו אני רוצה למשל סתם לייצר מזון, יש ממש רגולציה שלמה של תהליכים שצריכים לעשות ולקבל אישור. אז בעיקרון, אם אתה תופס טעות, שוב, אתה לא תלך למעבדה עכשיו ותבדוק אם יש טעות, אבל כן יש פיקוח, אני לא יודע את הרמה של הפיקוח, אוקיי? ואת הכמות, אבל כן אמור להיות פיקוח על הדברים האלה. למשל היה את העניין של החוסר ב-B1 של המזון לתינוקות, ברח לי השם של החברה. רמדיה. היה חסר B1. תינוקות קיבלו שיתוק.
היה לפני לא מעט שנים. נכון, נכון, או, דוגמה, היה חטיף חלבון, ברח לי השם של החברה, חטיפי חלבון טבעוניים. חטיפי חלבון טבעוניים שאמרו שיש שם כמות חלבון מסוימת ולא הייתה. הגישו תביעה ייצוגית, אני לא יודע איפה היא עומדת, אני כן ראיתי את ה... אמרו שבגלל שזה חלבון מהטבע, אז יכול להיות אחוז סטייה, כי זה לא חלבון מעובד, אז אוקיי. אישרו את זה. בסוף אישרו את זה והתביעה הייצוגית... אוקיי, כי היה שם סטייה מטורפת בבדיקת מעבדה, אני לא זוכר את המספר, אני לא רוצה סתם להגיד, אבל היה שם סטייה פסיכית. אבל יש אנשים... הדבר היחיד שלדעתי הם הכי מגבילים עליו זה חומרים אלרגניים, כמו חלב, שזה ממש מסכן חיים, או מותנים, אז הם מחויבים, כי הם חולבים את זה קטע של בדיוק, של... אבל כן, שוב, אנחנו מצד אחד סומכים על זה, כן הם אמורים להגיש דוח, יש רגולציה של משרד הבריאות, אני יכול להגיד שתופסים דברים וכן מדווחים שם על כל מיני דברים שנתפסים, בסדר, כן משרד הבריאות מוציא המון עדכונים, צריך להיכנס שם וממש לראות. כן, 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 יש כל מיני דברים כאלה, הוא שר מהמדע ודברים כאלה, ממש יש את הדברים האלה. נכון, כן, כן, כן. מה את עושה? אני עובדת במחלקת שירות, אוקיי. שמשווקת ציוד מדעי כן, אוקיי. למעבדות פארמה. כן. כן. שוב, לסיכום שזה כן אמור להיות רגולציה, אני לא יודע את הרמת פיקוח, אבל אני מניח שכן הדברים האלה נבדקים מדגמית. בסדר? אבל אין לי תשובה מבחינת... זה ענה או שחסר איזה משהו? דל קלוריות, מופחת קלוריות, קל, דיאט, ללא תוספת סוכר. מה זה דל קלוריות? אתם יודעים? רשום דל קלוריות, מה זה? מופחת. הגדרה, מופחת? מה ההגדרה של זה? מה זה? אחוז מסוים... שמה מוצר? מוצר מראש אין בו הרבה קלוריות. אוקיי. עוד משהו? קלוריות לנפח מוצר. מה זה אומר? זה אומר שיש לו פחות קלוריות לעומת מוצר מקביל נניח. אוקיי. זה לא אומר שיש שם פחות, התבלבלתם מהדל, מופחת, קל, דיאט, בלבלה. וזה כל הזמן רשום על הדברים האלה. ההגדרה היא כזאת, נתחיל בדל. דל קלוריות מכיל עד 40 קלוריות ל-100 גרם. אוקיי? במוצר נוזלי, חוץ מחלב זה 20 קלוריות, בסדר? אבל מוצק עד 40 קלוריות ל-100 גרם. זה דל. זה ההגדרה של דל. אוקיי? למשל, לקחתי דוגמה רנדומלית, חיפשתי דל קלוריות. אתם רואים פה את הדל? זה השם של המזון, וזה השם של המוצר, זה השם של המזון. קרחון צורבה דיאטטי, דל קלוריות, אוקיי? בטעם, טה. כלומר, דל זה עד 40 קלוריות ל-100 גרם, ואין לי פה תאריכים, אבל זה 18 קלוריות ליחידה, בסדר? יש לנו פה 640, משקל יחידה 80. אוקיי? אז אם יש לנו 80 גרם 18, אז... בסוף זה היה נוזל שהקפיאו. אוקיי. ול-20 או על ה-40? זה לדעתי, זה על המוצק. כי הוא לא בצורת נוזל כרגע. לדעתי הוא על המוצק, אבל הוא על השאלה שאני לא בטוח לגביה. אבל בואו ניקח, אם ניקח את ה-80 גרם ל-18 קלוריות, מי שיעשה פה רגע חישוב מהיר, אם אנחנו מכפילים את זה ל-100, בדיוק, אז אני חושב שפה זה על המוצק, שנוזל הוא אמור להיות נוזל. אוקיי? אבל דל זה עד 40 קלוריות ל-100 גרם. מופחת, קל, דיאט, זה מכיל שליש פחות קלוריות מהמוצר המקורי של אותו חברה, מהמוצר הדומה. אוקיי? אם יש לי עכשיו תירס, אוקיי? בשימורים, ויש לי של אותה חברה, תירס מופחת קלוריות, זה צריך להיות לפחות שליש קלוריות פחות. בדרך כלל, מהמוצר
מהמוצר המקורי של אותו חברה. יש לי עכשיו מוצר של חברה מסוימת שמכיל 90 קלוריות, המוצר של אותה חברה אמור להיות שליש פחות 190, בסדר? כלומר 60 ומטה, זה אפשר לקרוא לזה מופחת. כלומר מופחת זה ביחס ל. אוקיי? זה ככה תזכרי, כי אמרת על הדל ענית על המופחת. יש פה משחקים של הייצור, אני לא אומר שלא, אבל... בסדר? אני מדבר איתכם על הגדרות לפי חוק עכשיו, ואני מביא רק את הדברים הרלוונטיים. גם יכול להיות מופחת נתרן, שמופחת נתרן למשל זה מכיל 2/3 פחות, ספציפית על נתרן, בסדר? אבל אותי להתרכז בדברים הקריטיים, שנכנסים לאתר של משרד הבריאות, אז אפשר ממש לראות את זה, ויש את נבו, שזה בעצם התקנות, זה עורכי דין עובדים עם זה, אז שם גם יש את כל התקנות, בצורה מאוד, אני גם נכנסתי לנבו לראות, יש שם את כל התקנות בצורה משעממת מאוד, כל דבר מה אמור להיות. אז מופחת או קל או דיאט מכיל שליש פחות קלוריות מהמוצר המקורי, ודל זה עד 40 קלוריות ל-100 גרם. מה זה ללא תוספת סוכר? שלא הוסיפו. לבן. עוד משהו? אוקיי, ללא תוספת סוכר, רגע, זה דוגמה דרך אגב למופחת, בסדר? מופחת קלוריות, 50 קלוריות לירידה, יחידה שוקלת 50 גרם, 52 גרם. למה? ב-100 גרם יהיה לך 100 קלוריות. אז הם לא יכולים לקרוא לזה דל. כן, 50 גרם, אז 100. שוב, על הדברים האלה אין סיכוי שיהיה פה טעויות, זה חוקים שלא יתעסקו איתם. שוב, תמיד יכול להיות טעויות, אבל דרך אגב, כן, זה אותו חברה, לא שמתי לב אפילו, עכשיו אני מסתכל. נכון, נכון, נכון. רק אמרתי אותו חברה שאחד, זה יצא דוגמה טובה, כי אחד דל, אחד מופחת על אותו חברה, זה לא אותו מוצר ברור. מה אתם חושבים דרך אגב על הדברים האלה, על הארטיקים האלה? אני חושב שזה אחלה, בסדר? סוגר מתוק בצורה נהדרת. כי יש שם ממתיקים מלאכותיים ויש כאלה שיכולים קצת לעשות להם כאבי בטן. אז מי שמרגיש כאבי בטן פשוט צריך קצת להפחית את הצריכה של ממתיקים מלאכותיים, אבל זה כבר המלצה אישית אלייך. אם יש כאבי בטן, זה לא אומר שלכולם יהיה כאבי בטן. אבל אם הייתי עכשיו מכניס לפה תחליפי סוכר, אני כן אזרוק על זה משפט, היינו יכולים עכשיו להיות פה 12 בלילה, זה דרך אגב נושא מאוד, מאוד מעניין. אני אזרוק על זה בסוף משהו, אנחנו עוד מעט נגיע, יש מה שנקרא ADI, אנחנו כבר נגיע לזה, בסדר? כשאני מגיע ל-ADI, תגידי לי, יזכור אותי אם אני שוכח. ללא תוספת סוכר, מכיל סוכרים הכלולים באופן טבעי. כלומר, לא הוסיפו, אבל יש שם באופן טבעי, ואני כבר אגיד לכם למה אני מציין את זה. דבש דוגמה, מה? חלב יש סוכר רגיל, לא הוסיפו לשם, אבל לקטוז זה סוכר חלב, כן. כל מיני סיידר פורם ללא תוספת סוכר, אבל יש שם פרוקטוז. נכון. בעיקר כי לכל דבר מוסיפים סוכר. גם ללחם. היום מוסיפים, לא לכל לחם, צריך להסתכל ברכיבים. אבל למלא דברים מוסיפים ואתה לא יודע. אם את תסתכלי ברכיבים כן אמור להיות סוכר, או רואים את הכמות פחמימות, או... אבל שימו לב, ללא תוספת סוכר, רשום פה ללא תוספת סוכר, ללא תוספת סוכר. אין לי פה תאריכים, אבל פחמימות סביבות ה-60 גרם ל-100 גרם. יש שם סוכרים, אבל זה... כי זה תמרים, זה 100% תמרים, זה בסדר דרך אגב. דרך אגב, שרשום טבעי, כוכבית, כי לא הכנסתי את זה, אבל זה כן משהו שאפשר להגיד, שרשום טבעי, זה בעצם שיש שם מוצר אחד, ללא שום דבר, כמו בחמת בוטנים, היה רשום חמת בוטנים טבעית, ב-100% חמת בוטנים, ופה רשום, זה 100% תמרים, כלומר ברכיבים זה רשום תמרים נקודה. אין שום דבר חוץ מתמרים. בסדר? אז בגלל זה אפשר רשום טבעי. מה זה מרכיבים טבעיים בלבד?
זה איזשהו כוכבית, כי אני רואה שזה מעניין אתכם, אז אני... רכיבים טבעיים בלבד זה שיש יותר מרכיב אחד שהם טבעיים, בסדר? אשר רשום טבעי זה רכיב אחד בלבד, אתם תראו 100% תמרים. עכשיו, למה אני אומר את זה? אני עבדתי בעברי עם אנשים עם סוכרת, ואין בזה סוכר, ללא תוספת סוכר, ואני רואה את זה. בואו תראו את הדוגמה הזאת. אתם יודעים כמה אנשים ראיתי עם סוכרים של 300-400 גלוקוז, התקין זה 100, בסדר? מפרקים לי קופסה שלמה של עוגיות ואומרים לי, אבל אין פה סוכר. האייל האלה בכלל הם אסון. האייל... אוקיי. זה אסון. למה לדעתך? מה? כי הם שמים באייל, כאילו המלצה לספורט. נכון. ממליצים על דברים שהם... האייל זה פשוט מראה את הכמות פחמימות בלבד. זה לא מדבר על שום דבר אחר. שוב, השאלה מה זה מראה? זה מראה נטו על הפחמימות? אבל אנשים עם סוכרת, שלא בואי... לא, יש שם כמות פחמימות מסוימת. אנשים עם סוכרת זה לא שהם צריכים להימנע לגמרי מפחמימות. אבל כמו שאתה אומר, רואים הרבה פעמים באייל. יאללה, אני יכול לחדור, זה לא בואי... שוב, אייל את יודעת שיש כמות פחמימות מסוימת פר 100 גרם, יש שם פחות מאשר מוצר אחר כנראה. כלומר, זה כן כלי עזר לדעתי. שוב, זה נושא שהוא... וזה טוב שיש דיון על זה דרך אגב, זה מעולה. אז שוב, ללא תוספת סוכר יש פה 47 גרם פחמימות. בסדר? כי מה הרכיב הראשון פה? סביר להניח? קמח, אין פה, אבל פחמימות. אז ללא תוספת סוכר זה נפוץ מאוד בעוגיות, זה לא אומר שאין פחמימות. דרך אגב, לבן אדם... כל פחמימה זה סוכר? היא מתפרקת בסופו של דבר, אבל היא לא נספרת כסוכר. אוקיי, אני התלבטתי אם להכניס את זה, שדיברנו על פחמימות... רגע, אני אסביר לכם. יש לנו פחמימות, חלבונים, שומנים, אני שם רגע את החלבונים ואת השומנים בצד, יש לנו פחמימות. פחמימות זה חד סוכר, דו סוכר ורב סוכר. חד סוכר זה מולקולה אחת של סוכר, גלוקוז, פרוקטוז, בסדר? לדוגמה. סוכרוז זה בדו סוכר, זה גלוקוז עם פרוקטוז, זה שתי מולקולות של, אוקיי? יכול להיות גלוקוז וגלוקוז זה מלטוז, אני לא רוצה, אבל... רגע, עוד שנייה. ורב סוכר זה הרבה שרשראות של גלוקוז למשל. סוכרים בדרך כלל מוגדרים לפי החוק כחד סוכר ודו סוכר. אוקיי? למשל סוכרוז זה סוכר לבן, נחשב כסוכר, בסדר? כלומר, כשאומרים סוכרים, מתכוונים בדרך כלל לחד סוכר ולדו סוכר, זה החוק. אוקיי? זה ענה לך על השאלה? כלומר, זה המילן, המילן זה רב סוכר. אז הגוף בסוף מפרק הכל ליחידות הקטנות. בסוף הגוף שלך הופך את זה לסוכר. בסוף הגוף כדי לספוג מפרק את הפחמימות לסוכרים, ליחידות הקטנות. כן, כן. לא יבוא, חכי בסוף, ממש לא. אני רוצה רק שתהיו מודעים. עכשיו בואו נעשה רגע תרגיל קטן לגבי גודל מנה. אוקיי? היצרן קובע מהו גודל מנה, אני רוצה בבקשה מתנדב ומתנדבת, אני רוצה שאתם תעשו את זה, מי עמית לעלות? אף אחד, אין פה איזה משהו מבחינה אישית, זה פשוט יכול לתרום לכם. מישהו פשוט יגיד לי סטופ מה זה מבחינתו מנה. רגע, אם את יודעת אז אל תעשי. לא, לא, רגע, אני רוצה... אז בואי רגע. יכול להיות שהתרגיל יערס, אבל בואי נראה כי את יודעת. לא, לא, רגע, אני רוצה שתגידי לי מה זה מנה מבחינתך. לא, אבל אני יודעת מה זה מנה שמבחינתך. אז לא את. את תערסי. רגע, אני אביא את השולחן. אני רוצה מה זה מנה סבבה. בואי. בואי. אני לא רוצה מה זה 30 גרם. כן, כמה היית לוקחת? את רוצה גם? לא אוכלת? אוקיי. שימי פה. תמלא לי מה זה ארוחת בוקר.
זה מנה. זה סבבה. אוקיי, מעולה. תודה. זה מנה. בסדר, יש פה את ה... רגע, אני אראה לכם. אני לא... אם מישהו... רגע, אני שם את זה על המשקל. בואו נראה כמה זה. 70. נכון, אז צלחת שוקלת, אנחנו נראה כמה, בואו נגיד 60, 65 גרם מקובל. זה מנה סבבה. נכון. 30 גרם סבבה לך, מספיק לך? מעולה. בסדר? לא, ראיתם את הכמות כאילו? זה, ברור. אין, זה המון? מה פתאום? ראיתם ילדים איך הם שופכים? ברור, גם אני. אני, אין מצב שאני אוכל 30 גרם. קודם כל, תודה למתנדבת האמיצה שהגיעה לפה, והראתה לנו 60 גרם זה בסדר? אתה 65? פי 2. עכשיו שוב, אני באופן אישי חושב, אוקיי, מי שאני מלווה לקוחות שלי, ה-30 גרם זה אצלי לא מנה, אין מצב. אבל שימו לב, בעצם היצרן קובע את גודל המנה, למה? כי טוב לו לרשום מספר מסוים. 123 במנה. בדרך כלל גם בכל הדיאטות, 120 זה איזה דיאטות? לא, בסדר. 30 גרם. ובדרך כלל שמים כפול ומעלה. בסדר? אז אנחנו נראה את זה בכל הדגני בוקר. בדרך כלל מנה היא 30 גרם. אנחנו לא לוקחים 30 גרם. אז העניין של הגודל מנה, ברשימת רכיבים שדיברנו, זה היצרן קובע מה זה גודל מנה אצלו. בסדר? בפרוסות לחם, אם רשום לנו גודל פרוסה, אז קל לנו גם לדעת. אם יש לחם שרשום פר 100 גרם, אנחנו לא יודעים כמה שוקלת פרוסה. אבל בעניין הזה, מה שרציתי, או עכשיו, היצרן קובע מה גודל מנה והוא שם. בסדר? נכון, נכון. קבעו איזשהו סטנדרט והלכו עם זה. הם רושמים שם. נכון, אז אתה אומר... כן. בדיוק מה שאמרת, זה מה שקורה בפועל. או... שוב, 30 גרם... קודם כל, אתם תראו בסוף מה אני מאמין שלי, כי אני דרך אגב, אני לא מפחיד פה, אני מראה פה מידע על איך להסתכל על רכיבים. אני מסתכל פה מידע איך קוראים רכיבים. אני לא אמרתי בינתיים בריא, לא בריא, לקנות, אני לא אמרתי לכם לקנות או לא לקנות. בסדר? אני נותן פה ידע שהוא חוקים, ואני בעצם באתי ומפשט לכם דברים מסוימים שנעלמים מהעין. שאני גם אחרי שלמדתי תזונה והכל, התבלבלתי. אם לא הייתי לומד ממש מה מומי, לא הייתי יודע. טוב, נתקדם קצת. תוספי מזון. מה זה תוספי מזון? והולך להיות לנו פה הרבה דיונים על זה נראה לי. וואי, אני הולך להסתבך פה. אוקיי. זה תוספי תזונה. תוספי תזונה וזה ויטמינים, מינרלים, חומצות אמינו, הם באים לשפר את בריאות האדם במידה וצריך, זה יותר ההגדרה הפורמלית. לא. בדרך כלל לא. תוספי מזון. אוקיי. אוקיי. למה צריך אותם? למה צריך אותם? אוקיי. לחזק טעם שתאכל יותר, לקבל יותר, אוקיי. צבע יותר אטרקטיבי. אוקיי.
יש בעיה אם להוציא צבע יותר אטרקטיבי בעינייך? אוקיי, אוקיי, אוקיי. אם זה מגזע, אז נניח ככה. עם מה? אם זה מגזע מסלש, אוקיי, אוקיי, בסדר גמור. אז ככה, למה שמתי את התמונה הזאת? לא. פעם היה אדם קדמון. אוכל מהטבע. היום אנחנו אוכלוסייה גדולה. אנחנו צריכים יותר מזון. אם עכשיו יש לי פסטרמה, עכשיו שאני קונה בסופר ולא מכין בבית, אז מה לעשות שהיא צריכה חומר משמר כדי שלא יהיו שם חיידקים? כי הזיהום ממה שיכול להיות בעוף הוא אוי ואבוי. והיו מקרים. אז מי שרוצה ולא בא לו שיכין פסטרמה בבית מעולה, אבל יש מוצרים, קודם כל תוספי מזון הם חומרים המוספים למזון כחלק ממוצרי המזון לצורך מטרה טכנולוגית, אוקיי? שימור, שיפור, מרקם, ולא נועדו לצריכה כשלעצמם למזון, מה שאמרת שהם לא מזון. אבל שוב, נועדו לשימור, שיפור מרקם, כלומר, את גם לא רוצה שתקני, אם יהיה מזון שהמרקם שלו ישתנה מהר, את לא תקני אותו. אז יש פה עניין של איזון, בדיוק. עכשיו, דרך אגב, אם אני אכנס אתכם לכל תוסף מזון, זה לא יקרה, אין מצב, זה שבועות. אבל רק לשאול את עצמנו, מה שומר על לחם לפני היווצרות של עובש? כלומר, מי שמכין לחם בבית, אין שם חומר משמר, כי לא צריך, אבל הלחם תוך 3 ימים כבר נהיה קשה. פעם חלב היה מכניס. נכון. כלומר, אם אנחנו רוצים שיהיה לנו לחם בכמויות גדולות, אוקיי? אז גם לחם מאפייה דרך אגב, קונים, הוא תוך 3 ימים כבר נהיה זהו. אז החומר משמר דואג לחיי מדף, עד שהוא מגיע לסופר לוקח המון זמן. נקניק בטוח לאכילה או פסטרמה, בסדר? כלומר, הזיהומים שיכול להיות כתוצאה מזה זה באמת אוי ואבוי. ושוב, זמינים לאורך תקופות ארוכות, כי גם יש פה עניין של עלות כלכלית מן הסתם, ואנחנו רוצים שיהיה לנו מגוון. מי שלא רוצה שלא יקנה, אבל מספקים את המגוון. המלח הוא בעצם מצופה באיזה חומר? המלח יש חומר שמונע התגבשות של זה, בסדר? כלומר, שהמלח לא יתגבש, שהוא לא יהיה גושים, שהוא יצא לך מהמלחייה. עכשיו, ה-E number, E זה יורופ, בסדר? זה בעצם שיהיה איזושהי שפה אחידה, ה-E ומספר, כדי שכולם ידעו עכשיו שלמשל, מה זה E300, אוקיי? אנחנו כבר נראה, אבל שיהיה שפה אחידה, בסדר? כי פה מדברים עברית, פה מדברים אנגלית, פה מדברים רוסית, פה מדברים ספרדית, אז זה איזושהי שפה אחידה. זה מה שזה, בסדר? ושוב, לצורך שיפור מרקם, הערכת חיי מדף וכדומה. הייתם אוכלים את הדבר הזה? אני לא מראה מה זה, עוד שנייה. זה מוסתר. לא היית אוכלת, למה לא? מה? אוקיי. יש מים, לרוב זה מים. זה איזה מיץ אולי. יש מצב שזה מים מטעמים, כל מיני מרכיבי נו, אוקיי, ואני רואה פה עם 161, עם 160, זה לא אגיד לכם מה זה עכשיו, אבל אוקיי. אולי זה באמת איזה... לא, מיץ, אולי מיץ טבעי. יש פה קלר, לא, יש פה אומגה. לא הייתי. פה אני בא הפוך. אל תפחדו, כלומר, בסדר? לא בהכרח צריך לפחד מרשימת רכיבים ארוכה, שאלה מה היא מכילה. סביר להניח, אנחנו נדבר על זה כבר, אני רואה שאנחנו... זה בסדר או שלהזדרז? זה קרטון מיץ? זה לא, אפרסק. אפרסק. בגדול, יש לנו צבעי מאכל, חומרים משמרים, מונעי חמצון, שזה בעצם נגד קלקול. אני כן רוצה להראות לכם דוגמאות. E100, קורקומין. מצוין. ויטמין C, E300. כלומר, יש כל מיני פוסטים באינסטגרם לאחרונה שאני רואה, לא לצרוך E, תפתחו את ה, תראו מה זה, קודם כל. יש המון כל מיני סרטונים, פוסטים, לא לצרוך E, הכל מסרטן, הכל רעל, הכל לא טוב. אבל אף אחד לא יכתוב E300, יכתבו בזה. לפעמים גם רושמים E300, תלוי. יש חומרים שמחויבים לרשום את השם ויש כאלה שלא. חומצה ציטרית, דרך אגב, יש את זה בלימון.
אנחנו אוכלים את זה. ואני רואה מוצרים, היה את זה באחד המוצרים דרך אגב. אני רואה סרטונים, חומצת ציטרית, סכנה לבריאות, יש את זה בלימון. גם אם עושים את זה באופן ויטמין C, מלאכותי, מוסיפים ויטמין את זה. C זה חומצה. כן, אני כבר אדבר על משהו. E502 סודה לשתייה. יש לנו, זה נגיד משהו שכן יש עליו סימן שאלה, בגלל זה אני כן רוצה להעלות אותו. אני כבר אגיד איך בוחנים דברים ואני אתייחס למה שביקשת קודם. בגדול הדבר הזה קרה, גינן, מופק מהצעה אדומה, יש לו תכונות של עיבוי ועיצוב. בגדול, לחשיפת ארוכת טווח, יש מחקרים שאומרים שיכול להיות פוטנציאל נזק למעי, אבל המחקרים בוצעו, אני לא אכנס לכם למחקרים, אבל זה בוצע על מספר קטן של אנשים. הראיות עדיין לא מספיק חזקות. נכון להיום, כמות מותרת 75 מיליגרם לקילוגרם. זה חומר מסוים שמשתמשים בו, היה עליו דיונים לאחרונה, בגלל זה שמתי אותו, בכל מיני קרטיבים ארטיקים. כבר אני אגיע למה שאני רוצה. בכמות המותרת לשימוש נכון להיום, 75 מיליגרם לקילוגרם. אוקיי, מיליגרם. סליחה, 7.5 מיליגרם. לא, רגע. לא, בסדר. לא טעיתי. 7.5 מיליגרם. 7.5 מיליגרם. בסדר? 7.5 מיליגרם. 7.5 מיליגרם. לא, רגע, פה הבאתי, כן, 7.5, בסדר? בסדר. מה שאני בא להוביל, קודם כל למה מפחדים מתוספי מזון? קודם כל יש פחד ממשהו שאנחנו לא יודעים. ראינו שיש לנו E300, E330, E160 היה שם, זה בטא קרוטן. כלומר, צריך לדעת מה החומר, קודם כל. עכשיו, יש המון אנשי מקצוע שמצטטים מדע לא מדויק, ואני אגיד לכם מה זה. אני כדי להסתכל על חומר מסוים, לקח לי שעתיים כדי להיכנס, יש לנו את ה-EFSA, שזה איגוד לבטיחות מזון אירופאי, הוא בעצם מאשר, יש ועדת מומחים, והם בעצם מאשרים מזונות, לא מאשרים מזונות, גם יש את ה-FDA, כלומר, זה נושא מאוד מאוד מורכב. ושוב, אנחנו רואים כל מיני כותרות מעניינות, כי אם לא, אנחנו לא ניכנס לזה. ככה אני רואה את זה. ומאוד קשה להיכנס לעומק של המדע. אני לא אמרתי לכם בהתחלה, אני למדתי תואר שני באפידמיולוגיה, אני לקראת סוף התואר, סיימתי את התואר, אני מחכה לקבל אותו, שזה בעיקר איך לקרוא מחקר נכון ומדע, וזה נושא סופר מורכב, וצריך ללמוד אותו לעומק. קודם כל תלוי איזה היא, בסדר? אני באופן אישי כן סומך על הארגונים הגדולים, שאם יש משהו שהוא יותר בעייתי, בסוף יוציאו אותו. כלומר, יש עניין של חוזק ראיות. אתה לא תוציא משהו אם אין חוזק ראיות מאוד מאוד חזק. הקרניגן מקודם כן הראה לפעמים איזשהו, כלומר, יש חומרים שהם יותר בעייתיים, אני בכוונה לא נכנסתי, יש חומרים שהם, אני לא אומר כולם בסדר, יש חומרים שהם אולי יותר בעייתיים, למשל יש חומר מסוים, שהראו במחקרים קטנים שהוא יכול לגרום לאסתמה לילדים, אבל זה באוכלוסייה מאוד ספציפית, ובסוף ראו שבכמות מסוימת לא אמורה להיות עם זה בעיה. עכשיו, מה זה הכמות המסוימת הזאת? זה נקרא ADI, Acceptable Daily Intake. בעצם לוקחים עכברים, בודקים כמות מסוימת, בסדר? אחר כך בודקים על בני אדם. ה-ADI הזה זה אחרי באמת בדיקות מאוד מחמירות, זה צריכה יומית לאורך כל שנות חיים של בן אדם. אוקיי? יש כמה מדדים שבודקים בטיחות, זה אחד מהם העיקרי, זה גם על ממתיקים מלאכותיים. ADI זה מדד שמראה כמה אנחנו יכולים לצרוך אותו ללא נזק בריאותי במשך כל חיינו. במידה והחומר נמצא בטוח במחקרים, זה נושא סופר חשוב, שימו לב, במחקרים על עכברים, אוקיי? למשל, נמצא בטוח 750 מיליגרם לקילוגרם. לוקחים מאית, מחלקים ב-100, וזה הכמות המותרת בבני אדם. לוקחים מרווח ביטחון של חלקי 100 כדי להיות סופר בטוחים. שוב, יש דברים שיותר קשה לעשות. עושים, אבל יותר קשה לגלות דברים. אוקיי? יש דברים שמאוד מאוד קשה לדעת. אז איך יודעים נגיד שכל המכיל דברים נורא לא זהים ובכל זאת...
אני שוקל אם להיכנס לאספרטיים. בגדול לגבי ממתיקים זה אותו דבר. יש לנו ADI, זה כמות יומית מקובלת שלא מרים נזק. יש כל מיני דעות שאומרים, יש מחקרים שגנזו, אני לא יודע. נכנסתי הרבה לספרות הזאת, זה פשוט, שוב, לכל ממתיק גם יש ADI, שזה כמות יומית מקובלת. כדי לצרוך אספרטיים מעל הכמות היומית, אנחנו צריכים בסביבות 10 ליטר זירו, כדי להגיע ל-ADI. אבל זה לא אומר שזה בריא לשתות. אבל זה אומר גם שזה לא בריא? זה לא מזיק לטווח ארוך. השאלה אם זה לא בריא, לדעתך. מה, לשתות קולה? הייתי מעדיפה, כאילו, אם אני לא יודעת, אבל ספציפית, עדיף מים נראה לי. לא, בסדר, אבל שוב, אמרת נראה לי, כדי להראות משהו צריכה לבדוק X גורם ל-Y, ולהיות בטוחה שה-X הזה גרם ל-Y ולא 1000 דברים אחרים שיכולים להשפיע על התוצאות. אוקיי? בשביל זה בסוף עושים מחקר קליני. מחקר קליני לקחנו 2 קבוצות של אנשים, 2 קבוצות, לאחד נתנו חומר מסוים, לאחד לא, נתנו כדור דמה, ורצנו. המטרה היא זה לבודד את החומר. כלומר, במחקר קליני אנחנו רוצים, שזה קורה בתרופות ובדברים כאלה, אנחנו רוצים לבודד חומר מסוים, שההבדל בין הקבוצות יהיה רק החומר. ואז בודקים. עכשיו, מה העניין? למשל, מחלות שהן... השאלה מה הם בודקים. נכון, אני אומר, יש דברים שמאוד קשה לבדוק במחקר קליני, כי את לא תקחי בן אדם 30 שנה ותעקבי אחריו. לא, גם מה בודקים? האם בודקים בסוף התקופה, אחד שתה מים וקצת זה, שני שתה קולה, ואם בודקים אחוזי שומן אז נכון, בכושר שלו, נכון, נכון. ההרגשה שלו, כמה הוא יש, איך הוא יש, אני ראיתי פשוט שחוזקים קולה למנוע וזה אוכל את כל ה... אם הוא אותו משקל, אולי. לכל מחקר יש שאלת... זה טוב. לכל מחקר יש שאלת מחקר, מה אני בודק, מה המשתנה שאני בודק ומה התוצאה שלי, אוקיי? במחקרים קליניים יש אתר שנקרא clinicatrials.gov, שמחקרים קליניים טובים נכנסים לרשימה לפני ומצהירים מה בודקים, מה פה. אני לא מדבר איתכם על משהו שהחוקר לא הצהיר ואמר מצאתי. את מצהירה לפני מה את בודקת ואת בודקת תוצאה מסוימת. אם יש לי אישור של לא יודעת, אירופאי או משהו, נו. מה מובטח לי שנבדק שם? מה נפתח? כאילו, זה מראה שאין נזק, הבנתי מה את אומרת. זה להיכנס להמון המון המון מחקרים ולראות מה מומי, אבל את לא יכולה לבדוק את כל הדברים, מן הסתם. נכון. אומרים, אני אישרתי את זה, אז אין אישור, זה סבבה. מה צריך בשביל לקבל אישור כזה? איזה מחקרים הם הולכים או שוב, מחקרים מאוד קפדניים, אבל מה העניין שאת לא יכולה באמת לבדוק את כל הדברים שיש בעולם. בסדר? זה אחד הבעיות. אנחנו במחקר, אנחנו אף פעם לא בטוחים, אנחנו שוללים משהו ואז זה מתקבל תוצאה. כלומר, זה קצת מורכב, אבל אין 100%, אין ודאות דרך אגב במחקרים. תמיד יש אי-ודאות, ואני חושב שככל שבן אדם יודע יותר, הוא יהיה יותר באי-ודאות, אוקיי? כלומר, יש עכשיו ראיות מסוימות שהכיוון הולך, גם תמיד תמצאי משהו אחר. אבל זה אחד הדברים הכי מסובכים שיש לבדוק. את צודקת. לערוך מחקר מסובך, לערוך מחקר מאוד קשה. בתרופות הרבה שנים ומאוד יקר. נכון, נכון. אבל לא על זה אני באה לסופר, אני מסתכלת על המוצר. אוקיי. עד כמה אני יודעת שמה כאילו זה שהארגון האירופאי אוקיי. אישר אותו, אוקיי. יש כמה מדדים, יש גראס, זה נקרא Generally Recognized as Safe, בסדר? שזה כמות שהיא גם נחשבת כבטוחה, מה שלא מאושר כגראס אל תצרכי, אבל שוב, מה שיש בארץ, כלומר, יש חומר מסוים, אני לא רוצה לציין את שמו, אבל נגיד יצא משימוש, כי כן ראו שיש נזק. אוקיי? כלומר... והייתה תקופה שהיה. שהוא היה. אז אני אומר, תמיד יש סימני שאלה, אבל נכון לעכשיו, רוב המדע הולך לכיוון מסוים, בסדר? אבל תמיד יכול להתגלות מתישהו נזק, אני לא פוסל את זה, אבל ברגע שיש לך עכשיו כיוון מאוד ברור ומוצק, את לא יכולה... את מבינה? כלומר, הולכים לכיוון מסוים. מה? אני לא אוהב פסטרמה בסופר, אבל זה לא קשור, זה נטו קשור ללאהוב, אני לא אוהב. פחות מתחבר, אבל... והבן
הכל בסדר? 10 זה מאוד מעניין. לא, תודה רבה, אני יודע, אנחנו הזדרזנו. אנחנו לא נדבר על הכל, אנחנו עוד דקה מסיימים. אז שוב, הכל עניין של מינון. ייתכן שחומר מסוים ברמה X יכול להיות בעייתי, אבל יש חוק לכמות מקסימלית מותרת, בדרך כלל פר מוצר זה יהיה הרבה מתחת למה שמותר. כלומר, חילקו ב-100, זה הכמות היומית, והמוצר יהיה הרבה מתחת. אם את תצריכי עכשיו 1,000 מוצרים ביום שיש שם את הדבר, אולי תעברי, אבל בודקים את זה גם במדינות ורואים אם עוברים, לא עוברים. שוב, זה נושא מורכב. מה שאני רוצה לקחת מפה, לא הכל, כלומר, רשום אי, תסתכלו, קודם כל תיכנסו, תראו מה, יש רשימה של כל דבר. יש דברים, החומרים האלה לא מוסיפים בדרך כלל סתם, אוקיי? הם או מוסיפים בשביל לשמר או בשביל דברים כאלה. יש למשל ונילין, אין לו מוצר, יש אותו בשוקולד, הוא כדי שהשוקולד יימס יותר זה עוזר יותר לתהליך הייצור, נגיד. פה זה לא משהו שעוזר לשימור, אבל יש דברים מבחינת מרקם, טעם, ובעיקר שימור, חשוב לי פה לחדד את הנקודה של השימור. יש דברים שחייבים לשמר, זה לא בהכרח שיש נזק, לא כולם סבבה, אבל צריך להיכנס לכל חומר בנפרד, זה מה שאני אומר. נראה לי שזהו, אני רק רוצה במשפט אחד, היה לנו פה דיון, אני לא רוצה להגיע לזה, רגע, נראה לי כבר אתם גמורים ואני לא רוצה... לא, אני רוצה בדיוק, אני רוצה להגיע פה בסופו של דבר. אני בכוונה שמתי רגע ירידה במשקל, אבל זה על כל דבר, ודיאטה גמישה. קודם כל, אני רוצה לדבר על דיאטה גמישה. עזבו ירידה במשקל. דיאטה גמישה, מה זה בעצם אומר? יש לנו, זה גישה לניהול תזונתי, בה שמים דגש על המקרונוטריאנטים שדיברנו בהתחלה, על החלבונים, שומנים, פחמימות, ועל חלוקה שלהם בצורה נכונה. אוקיי? כלומר, כל עוד זה נכנסתי בערכים זה סבבה, אני יכול לאכול הכל מהכל, כל עוד זה נכנסתי בערכים. אני רוצה רגע להראות לכם שני קצוות. אני אוכל מה שבא לי, אני מתפרע, אני משתולל, אוכל מה בא לי. זה קצה אחד. יש לנו את הקצה השני של נוקשות, אני רק אוכל ירקות, אני רק אוכל פירות, אני לא אוכל מזון סגור, אני שוקל כל דבר, אני פה, אני שם, אני מאמין באמצע. 70-80 מהזמן תאכלו סבבה, ירקות, פירות וכו' וכו', דגנים מלאים, לא משנה עכשיו. 20-30% מהזמן תאכלו מה בא לכם. כלומר, אם רוב התזונה תהיה בסדר ותעשו ספורט, אתם תהיו בסדר. ספורט? למה 20% למה? זה כבר הרצאה אחרת. זה אולי 19, אולי 21, איך את יודעת דווקא 20? יש פה עניין, בסדר. בגדול, גמישות, מה שנקרא ללמוד גודל מנה, להעריך מזונות בעזרת העין, להבין מה זה גודל מנה שמתאימה לנו לפי דברים מסוימים שאנחנו קובעים, פחמימות, שומנים, חלבונים, קלוריות, ואין איסור, כלומר, יום אחד אני יכול לאכול את הקורנפלקס הזה, יום אחד אני יכול לאכול את הקראנץ' הזה, יום אחד אני יכול לאכול את זה, כלומר, יש פה עניין של משחק, אני לא רוצה שתפחדו מאוכל, ממש לא, אני אומר, אני אוכל הכל, אפשר לאכול הכל, יש פה עניין של, פשוט של מודעות, לדעת מה המזון מכיל, וכמויות. כלומר, יכול להיות שעכשיו בא לי להתפנק בשוקולד שרכיב ראשון סוכר, תפנקי, אני גם מתפנק, מבטיח לך. השאלה אם זה יהיה 100% מהתפריט, או שזה יהיה בכמות מסוימת, ואנחנו גם נלמד לשלב פירות, ירקות וכו' וכו', שאין עליהם עוררין, סיבים תזונתיים, שאין על זה עוררין, שזה בריא, סבבה, מישהו חולק עליי? פחות. אני רוצה לסיים בעניין של הגמישות. כן, תהיו גמישים, לא לפחד מאוכל, לאכול הכל. צריך לדעת מידה של מנות, של גודל, בהתאם למטרה שלנו. יש דבר שנקרא דיאטה גמישה, תסתכלו על זה שוב, בגדול זה חלוקה של חלבונים, פחמימות, שומנים, להתאים לערכים הקלוריים שאנחנו רוצים לרדת במשקל, לעלות במשקל, להישאר באותו משקל, ולהיות איפשהו באמצע. לא להיות קיצוניים, לא לפה ולא לפה. מי שקיצוני פה לא מחזיק מעמד, דרך אגב, לדעתי. בסדר? זה לטווח מאוד מאוד קצר. והגמישות זה כל אחד גמיש
לכל אחד יש את הסקאלה שלו של מה זה גמישות. יש כאלה ש-20%, יש כאלה ש-30%. מספיק שתעשו איזה שינוי שניים קטנים, כבר עשיתם יותר טוב. אז קודם כל תודה רבה. תודה רבה לכם. אני מקווה שהצלחתי לתת ערך כמו שהבטחתי בהתחלה. תודה רבה לכם, באמת תודה.